בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא, אנחנו צועדים בצעדי ענק לקראת ליל הסדר, זה ממש ממש עומד לפתחנו עוד רגע, ואני רוצה ברשותכם לא לדבר עכשיו מתוך האגדה, לדבר מתוך הלב או לדבר מתוך לב ההתרחשויות שקורות עכשיו. אנחנו מגיעים לליל הסדר הזה, כשעם ישראל נמצא בסיטואציה מתוחה, לא פשוטה. רפורמה, הפיכה, הפגנות, דיקטטורה, דמוקרטיה, ימין, שמאל, ערבובים, דתיים, חילונים, מורכב, מאוד מאוד מאוד. ואנחנו מרגישים שדברים זזים ושדברים נקראים לכל או עלולים להיקרא לכל עבר, נמשכים לכל עבר ויש חשש קריאה וכו'. ומתוך הדבר הזה אנחנו ניגשים לליל הסדר. ואני רוצה רגע לדבר על ליל סדר בימים של הפגנות וימים של מתח סביב הדבר הזה. אני רוצה לדבר על ליל הסדר של השנה. מה עושים בליל הסדר הזה? איך עושים אותו? יהיו הרבה משפחות, אני מניח, שסביב אותו שולחן סדר יהיו אנשים שהפגינו מצד אחד, ואנשים שהפגינו מצד שני. יהיו הרבה אנשים שמרגישים שבוער בהם משהו אחד, ואנשים שבוער בהם לגמרי משהו הפוך. אני מניח שיהיו גם אנשים שנפגעו אחד מהשני על הרקע של חילוקי הדעות הללו ברמה אישית, שעלולים לפגוע תוך כדי המחלוקת והדיון ברמה אישית. אנחנו באים מורכב ללילה הזה, אצל הרבה משפחות, וגם כאלה שאצלם כולם שטנץ, כולם מרימים את אותו רעיון ואת אותה תפיסה ואת אותה מחשבה, גם שם הרוחות, סוערות והדברים עובדים. ואני רוצה להגיד על זה כמה דברים. הראשון, אני חושב שבמשפחות שאפשר להגיד את המשפט הבא שווה להגיד אותו. והוא ממש בתחילת הסדר, אני הייתי אומר לפני הקדש, לפני שמתחילים, הייתי אומר, תקשיבו חברים, אנחנו, יש לנו 364 ימים בשנה, להתווכח, לחלוק, לדבר על הרגע, על הכאן ועכשיו, על מה שמסעיר אותנו נורא, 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 נורא. והאמת, אפשר לדבר על זה גם מחר בארוחת החג, מי שעושה גם מחר ארוחת חג. אבל, יש לנו יום אחד בשנה, שהוא הזדמנות לפגוש מחדש את השורש שלנו, את המחבר שלנו. בואו לא נפסיד אותו על רפורמה עכשיו. בואו לא נפסיד אותו. אל תגיד רפורמה, אז מישהו יצא ככה הפיכה, אז אל תגיד את המילה. בואו לא נפסיד אותו עכשיו על מה שקורה כאן ועכשיו. בואו רגע נשות אל העבר שלנו, אל העתיד שלנו, אל המשותף שלנו. ואולי נחליט שליל הסדר הזה, הוא באמת באמת מצליח לראות תמונה רחבה ולא עוסק בה. הייתי מציע זרוק את זה כבקשה למשתתפי הסדר. עכשיו, יהיו אנשים שזה יתאים להם, ירגישו שזה נכון למצוא עכשיו את המאחד והמחבר, ובטח לא לרדת מהגדה לרמת הדיונים עכשיו. ויהיו כאלה שזה לא יתאים להם, לא יבוא להם בטוב. אוקיי, לא יבוא בטוב, אז בואו נעבור לשלב ב'. שלב ב', אני חושב שאם אין ברירה ואנשים נכנסים לזה, בטח בשולחן עורך וכו', אז בואו ניקח את זה ליל הסדר. כלומר, בואו ניקח את זה באמת, לא יודע, למדנו מהמרור, אתמול דיברנו, שמכל מרור מוציא משהו, בואו נדבר, שכל אחד יגיד, מה הדבר הטוב שיצא מהתקופה הזאת, מהמתח הזה, מהדבר הזה. בואו נשווה את זה לשם. מתי הם הצליחו להבין שהמרור הוא גם מתנה? כלומר, בואו ננסה לשחק את הפינג פונג הזה בין המציאות של ימינו למציאות של שם. אמרתי דבר והיפוכו בכוונה.
אם אנשים מוכנים לשחרר מהמציאות העכשווית ולצאת למסע אגדה מהטוב ומנעים, ואם לא, ואם מתעקשים לדבר, אז במקום לעשות איזה השיח הפוליטי הקטן הזה, שמתנהל בכל כך הרבה בתים, בואו רגע נסתכל על זה מבבט של אגדה של פסח. יש לאלוקים פה יד מכוונת, הוא רלוונטי לנו. יש משמעות לזה שיצאנו מעבדות לחירות עם ישראל, ואז הוא פסח עליהם ובחר אותנו למה שהתרחש בהם. יש משמעות, אין משמעות, איך אם כבר. ועדיין אני חושב שעדיף מאוד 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 לדלג מעבר. ופה אני רוצה להגיד משהו על המעבר. זכיתי לשמוע את זה מאחי אשי בשבת האחרונה. הוא אמר, הוא לומד עכשיו מסכת פסחים, משניות, מסכת פסחים, לעילוי נשמת אבינו, זכרו לברכה. והוא אמר לי, תראה, זה מדהים. כל כך הרבה הלכות, פרטי הלכות, הלוך ושוב מכאן ומכאן, על מה? על איך אתה נהיה חלק מחבורת הפסח. עד מתי אפשר להימנות, ואם לא נמנית על חבורה, ואיך אפשר להתחבר לחבורה, ומה מגדיר חבורה, ואיך עומדים ונמצאים, ומה הסיטואציה של להיות בחבורת הפסח. הוא אמר, תראה, כמה העיסוק הזה הוא באיך היחיד הופך להיות החבורה, חלק מהחבורה. ובעצם זה הסיפור של הפסח, כך הוא אמר לי, ובצדק אמר, אנחנו יודעים, למדנו בעבר, שכתוב ב-70 נפש ירדו ישראל למצרים. ב-70 נפש זה לא עברית הכי תקנית, לכאורה ב-70 נפשות ירדנו. 70 זה הריבוי הכי גדול, נפש זה יחיד, אבל זה בדיוק זה. היינו בריבוי הכי גדול מבחינת זה שהיינו 12 שבטים, סגנונות שונים, מחשבות שונות ואופי שונה, אבל באנו אחרי הסיפור של מכירת יוסף והתיקון והערבות, באנו נפש אחת, היינו חבורה, היינו מגובשים, היינו אגרוף אחד, היינו אחד. ואחר כך עברנו במצרים כל מיני חוויות לא פשוטות. אחת החוויות היחידות שהתורה בוחרת לספר על סיפורי מצרים, האנושיות, בעצם אם תחשבו על זה, הדמויות היחידות מהמשועבדים במצרים זה דמויות של שני אנשים עיוורים שמרביצים אחד לשני. כלומר, הסתבכנו. והצעד הראשון שהתורה עושה, שהקדוש ברוך הוא עושה, הייתי אומר הצעד השני, הצעד הראשון זה תסתכלו על הירח, צאו מעבר לכאן ועכשיו, תראו תמונה גדולה. זה מה שניסינו להגיד בתחילת הסדר, אבל נניח שזה לא עבד, מתקדמים. אבל הדבר הבא שהקדוש ברוך הוא אומר, זה קחו פסח, תעשו אותו למשפחותיכם, חבורות חבורות, משפחות משפחות. בואו נצא מהקונחייה של היחיד וניצור משפחה וחבורה, ועשהו גדול, ואי אפשר לחתוך, ואי אפשר להותיר עד בוקר, אז בואו, אי אפשר לבד, אז בואו נתחבר, עוד משפחה, עוד משפחה, עוד חבורה. בואו נהפוך להיות מפרטים קרועים לחבורות, ואחר כך מחבורות למשהו יותר גדול. והדרך שלנו להפוך מפרטים לעם, זה עובר דרך ליל הסדר. אתם יודעים, אני חשבתי הרבה אפילו, בהקשר של ההפגנות האחרונות וכו', מצאנו המון אנשים שמפגינים, וזה אנשים שבתפיסת עולמם, אם תשאל אותם הרבה פעמים, יגידו לך שהם מאוד אינדיבידואליסטים, חלקם, אני לא אומר כולם, מאוד אינדיבידואליסטים בעד הפרט, וזכויות הפרט, ומשכים הפרט, ואני עדיין חושב שהחוויה הזאת של להפגין המון אנשים ביחד, גם היא חלק מהאירוע, גם היא חלק מהעניין. הפוך לחבורה. עכשיו, בליל הסדר, אנחנו צריכים שכל החבורות הקטנות שנוצרו, החולקות שנוצרו, יהפכו להיות חבורה. חבורה אחת גדולה שנקראת עם ישראל. אני מאמין שזה יקרה. אני מאמין שאחד הדברים שהאגדה מספרת, זה אל תישאב לרגע. ולסיטואציה, עם ישראל עבר דברים יותר מורכבים מהוויכוח על הרפורמה, כולנו יודעים, לאורך השנים. ועם רבי עקיבא ורבי טרפון, תחת השלטון הרומאי, שעתיד להוציא להורג את רבי עקיבא, עם רבי עקיבא ורבי טרפון יושבים שם ומספרים בליל הסדר ורואים פרופורציה ותמונה ארוכה ורואים חירות, אז אנחנו שחיים פה בארץ, במדינתנו,
בשלטון יהודי, שאפשר להתווכח אם הוא כזה או אחר, אבל אנחנו בידיים שלנו, על אחת כמה וכמה טובה, כפולה ומכופלת. שלום לכולם.